נורמלי. וואו, קשה, קשה מאוד לסכם דבר כזה. אני חושב שאנחנו, החוויה הזאת עדיין לא נגמרה, זה איזשהו חלום שמתמשך. לבוא כמה ימים אחרי שזכינו באליפות, משחק כזה גדול נגד קבוצה כזאת טובה, באמת צריך לפרגן גם להפועל באר שבע, הם בשנה שנתיים האחרונות מקשים עלינו ועושים לנו את החיים ככה יותר קשים. שמח שבאנו לפה היום עם כל הבעיות שיש לנו, עם כל השחקנים החסרים, התעלינו על עצמנו, נתנו פה פשוט הצגה, הצגה גדולה, וכל הכבוד לכל מי שקשור להצגה הזאת. ספר קצת על התחושות בחדר הלבשה בהפסקה, אתם הובלתם 2-0, באר שבע חזרו, לא, הובילו 2, באר שבע חזרו, ואז אתם יורדים, התחושות לא פשוטות, היו כאלה שחששו מ-2-2, ספר קצת מה היה בחדר הלבשה. קשה עדיין לשחזר באמת את המשחק, אבל אני חושב שפתחנו את המשחק בצורה מצוינת, וככה זה נמשך כמעט לאורך כל המחצית. מלבד טעות קטנה אחת שלנו שהחזרנו את באר שבע למשחק, אבל להיכנס למחצית אחרי שקיבלנו גול כמה דקות למחצית ולצאת למחצית השנייה בטירוף כזה ולהפקיע כל כך הרבה שערים, זה לא קל. מה, הייתם מלאי ביטחון במחצית שבהפסקה? כנראה שכולם הביאו את האקסטרות היום, הביאו את כל מה שיש ואת כל מה שנשאר מהעונה הארוכה הזאת והוציאו את זה במגרש, באמת צריך לפרגן באמת לכולם. ניצחון הכי גדול שלי, וואו, שנה שעברה היה דרבי, מדהים. שנה שעברה היה פרנקפורט, היה מדהים. זה עוד אחד מהדברים המדהימים שחוויתי. אני שמח שאני שותף להם ושרק ימשיך. אתה מאמין אבל שהסגל הזה יכול או שהוא צריך קצת חיזוק? אני מאמין שעכשיו אנחנו צריכים ממש ליהנות מהרגע הזה. אלוהים יודע מתי הרגע הזה יחזור שוב. לקחת טראבל זה לא דבר שקל. טראבל? קצת יאבל. לא נורא, צלמו את זה, בכיף, בכיף, בכיף. טראבל, יאבל, מה שאתם רוצים, בכיף, אני זורם. אבל אם נתייחס לשנה הבאה, יש פה אנשים שמספיק ניסיון, שעושים פה עבודה טובה בצוות הניהולי, הצוות המקצועי, אני בטוח שהם ידעו לשים את הדגשים הנכונים בשביל לחזק את הקבוצה במקומות הנכונים ולהביא אותה לאירופה בשנה הבאה. מוכנים? וואו, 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 וואו. רגע, לסגור חשבון באופן אישי או באופן קבוצתי? מה אתה רוצה? לקחת אליפות, היה טור, מכבי לא משכנעת בלי זהבי. אתה יודע, זה דברים שאני מניח שהפריעו לכם וישבו עליכם קודם כל צריך לפרגן לאירן. אם אתה מזכיר אותו, צריך לפרגן לו. מה שהוא עושה, הוא עושה דברים מדהימים וכל הכבוד לו. וברור שהוא ככה נותן לנו את הכוח ועוזר לנו במקומות שצריך. בוא תסגור אותך, כי זה כן יציג. תראה, בסופו של דבר לקחנו 3 תארים, אליפות, גביע טוטו, גביע המדינה. ציון 3? בסדר, ציון קצת יותר מ-3.